את רוצה להתראיין? לא. אין לי מה להגיד. מה אמרת? אין לי מה להגיד. טוב, את יודעת שזה יעלה ככה לערוץ היוטיוב שלי. את נראית מעולה. זאת הייתה שיחתנו להיום, אין לי מה להגיד. צלמי את הפתח של המיצב, זה יותר מעניין. הזכוכית מלוכלכת. אז מה? טוב, נו, כדי שצופנו יראו.